אבא שלי נהרג כשהייתי בן 4.5. בעצם לא ממש הכרתי אותו, וכמעט לא נשאר לי משהו מהזיכרון שלו. אזרחי ישראל, היום, בסמוך לשעה 2 אחרי הצהריים, פתחו צבאות מצרים וסוריה בהתקפה נגד ישראל. והשקט הזה של סיני מופר מהר מאוד. אחד הטנקים המצריים יורה עלינו, ואז אני שומע את הלל ברשת הקשר, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם. ללא שירינו ירייה אחת לעבר אותו טנק, הטנק הזה עולה באש, מתפוצץ. ואז הלל אומר, לצאת בראש מורם, זה לצאת כשספר התורה הוא בראש המחנה. הוא פתאום הופך להיות באמת דימוי שעושה ליהודים בארץ ויותר מזה בעולם משהו מאוד מאוד עמוק. הוא יושב שם בשבי והוא מחליט שלחיים האלה יש משמעות. ברגע שהוא ישתחרר ויחזור לחייו, הוא הולך להקדיש את חייו לקודש ולחינוך. הרגשתי שחיי שניתנו לי במתנה לא ניתנו על מנת לפתח את עצמי למען עצמי, אלא לפתח את עצמי למען הכלל. צריך לחנך את כל עם ישראל למצב של יותר קשר לארץ, יותר קשר למקורות, והדברים האלו הולכים ביחד. הרב הלל הקפיד, הוא לא שר אף פעם לך דודי, זה תמיד היה לך דודי, לא משנה מה המנגינה. הנה אני מוכן ומזומן. ומכיוון שישבתי די קרוב אליו בבית כנסת, זה צרם לי, וזה תמיד היה נראה. ואז פתאום שמתי לב שהמילה היחידה בעברית שהוא לא מקפיד עליה במלרע, זה השם שלו. זאת אומרת, הוא היה מרים אליך טלפון, הוא אומר שלום, זה הלל. אף פעם לא הרב, אף פעם לא הלל, הלל. אז הרב הלל תיקן כל מיני דברים בנורמות של היישוב בית רימון. לימוד תורה, שיעורי תורה, והמון התעסקות עם הילדים. מערכת החינוך ביישוב מכוונת לגדל ילדים שמחים בתורה, שמחים בארץ, אוהבים. ההוכחה הכי טובה שאכן הפעילות הזאת היא מצליחה, זה שאותם ילדים הולכים לצבא או לשירות לאומי, ליחידות מובחרות, וחוזרים אחר כך לפה להקים את הבית שלהם פה, ולגדל גם את הילדים שלהם באותה מערכת חינוך שהם מכירים מהילדות. הרב הלל הכניס פה בקהילה כל יום אחרי תפילת ערבית ללמוד משניות. זה דבר שנמשך עד היום. הוא היה חזן תמיד ביום כיפור בתפילת נעילה. ואיך אומרים, הוא קרא את השמיים. הוא היה צועק ומתפלל ובוכה. קורע הלב. זה מאוד מרגש אותי שרוצים לקרוא לבית כנסת על שמו של אבא שלי. אני רוצה באמת להצטרף לתפילה הזאת, שיבנה בית כנסת, שיבנה מקום לתורה ולתפילה. בהתחלה היה יישוב קטן יחסית, קיבוץ, יישוב שלצידו וכו' וכו'. ברוך השם, העסק גדל, הלב גדל, לב הגליל וליבו של היישוב גדל, עוד אנשים מצטרפים, דבר מאוד מאוד מבורך, וברוך השם, איך אומרים, צריך להכין את הכלים לכל האור הזה. ולכן אנחנו מבקשים שתסייעו בעדינו ותהיו שותפים. תהיו שותפים לדבר נפלא, לדבר מבורך, שיכול להיות סוג של בשורה, של היכולת לחיות אנשים מסוגים שונים, עם טבעים שונים, רצונות שונים, חיים ביחד, באהבה ושמחה, תחת קורת גג אחת מבורכת ומתוקה.